תעשיות ניר גלים לגני ילדים, מעונות וחטיבות צעירות, המפעל הגדול בארץ לייצור ושיווק רהיטים לגני ילדים. עיצוב, איכות ושירות זה אנחנו. המשחקים שאנו מוכרים נבחרו בקפידה עם דגש על איכות, בטיחות וגישה חינוכית. חנות המשחקים מעניקה חוויית קנייה ללקוח, כולל ייעוץ מהשורה הראשונה. בחנות המפעל תצוגת מוצרים מרהיבה ומגוון רחב של ציוד לגני ילדים. מפעל הייצור פועל בסטנדרט ניר גלים הגבוה בענף הריהוט לגני ילדים. באישור המכון לבקרה ואיכות ותקני ISO 9001. למפעל צוות עובדים ותיק ומיומן בתחומו, כולל אנשי הבטחת איכות, תפעול וייצור. ניר גלים הינה חברה חדשנית. מוצרי החברה נהנים מבטיחות גבוהה, נוחות מרבית למשתמש, חומרים איכותיים ועמידים, עיצוב וגימור אסתטיים במיוחד. מחלקה לוגיסטית הכוללת מחסן משלוחים גדול, מלאי זמין ויכולת אספקה לציוד רב לפרויקטים שונים בכל רחבי הארץ. חברת ניר גלים מעצבת, מייצרת ומשווקת את סדרת משחקי חושבים בגדול לבתי ספר, מתנסים ומועדוניות. הצטרפו למאות גנים ומעונות המאורתים על ידי חברת ניר גלים. לנוחיותכם קטלוג מפואר, אתר גדול ומקיף ודף פייסבוק. ייעוץ מקצועי, אמינות ושירות מצוין, אנחנו הכתובת שלכם. חנות המפעל במושב ניר גלים, 5 דקות מאשדוד. כל הפתרונות והצרכים לגן תחת קורת גג אחת. תעשיות ניר גלים.